تمام. شايف هو المديد بس. اوكي ناخد بعد المناخ. شادي تسوي. يلا. طب ערב טוב לכולם. אנחנו נלמד היום שיחה מתוך פרשת קורח בחלק ח' של ליקוטי שיחות. והשיחה הראשונה בתוך ליקוטי שיחות. מי שמכיר, מי שיש לי בידיו, זה דבר נפלא. שיחה ארוכה קצת, ואני לא יודע אם אני הולך להעביר את כולה עכשיו. ואולי אנחנו רק נקצר, או נגיד חלק מהשיחה הזאת בעל פה, ככה שיהיה לנו יותר, סגור את הטלפון, סליחה, ויהיה לנו יותר את הנקודה, את העניין שלה, וחלק מהקטעים אנחנו פשוט, בגלל שהיא ארוכה, זה 14 אותיות, יש פה 14 אותיות, אנחנו כבר בתשע ורבע, אנחנו צריכים גם ללכת לישון היום מתישהו, אז נראה מה אנחנו נעשה עם זה, קורח, שיחה ראשונה, כן, היא בעלת 14 אותיות בדיוק, זה פה. לא, אנחנו נראה מה נעשה, ובעזרת השם, היום יום מיוחד, בעזרת השם, אחרי השיעור, אנחנו נעשה גם כאן איזו התוועדות קטנה, לכל מי שרוצה להישאר פה, מוזמן, לכבוד קורח בסיוון, זה בעצם היום שבו הרבה והרבנית הגיעו מאירופה, מצרפת יותר נכון, נחתו בחצי הכדור התחתון, כמו שאומרים, תקופה חדשה ב... אני אתן להסביר, הרבי והרבנית יצאו באמצע מלחמת העולם השנייה, הם הצליחו לצאת בעצם באונייה האחרונה שעזבה את אירופה, כן, לכיוון ארצות הברית, הם הצליחו להגיע בעצם לארצות הברית, ובעצם למה זה נקרא חצי הכדור התחתון? כי בעצם העולם נחלק לפי אחת החלוקות שלו למקום, לפי איפה ניתנה התורה. זה ההסבר הפשוט. אם ניתנה התורה בהר סיני, אז לוקחים את הר סיני והופכים את הכדור עכשיו, כן? אם פה הר סיני, אז חוצים את הכדור בצורה כזאת, היא לא לפי קו המשווה הרגיל שאנחנו מכירים, או כן, צפון, דרום וכו', אלא לפי איפה הקדוש ברוך הוא הוריד את התורה, אז אמריקה יוצאת בצד התחתון. היא נמצאת בחצי הכדור התחתון. זה בשביל ההסבר איך זה נקרא, הגיאוגרפי. אבל בפשטות, כל מי שנוסע לאמריקה מבין שזה חצי כדור התחתון, לא צריך להיות יותר חכם. אנחנו נמצאים בחצי כדור העליון, זה דבר פשוט, ירושלים, הר סיני, כל האזור הזה. אבל תסתכלי מה קורה באמריקה, חוץ מזה שזה נוטף דונאטס ופיצות והמבורגר וצ'יזבורגר ותרבות של... תרבות מאוד מאוד מאוד, כן... אז בוא נגיד את זה ככה בעדינות, אני כל פעם שאני נוסע לשם אני מרגיש את ה... את התחתוניות שבחצי כדור הזה, בצורה מאוד מאוד חזקה. נגיד שאת האמת לא יצא לי לחפש ברחובות מנת, לא מחפשים אמת. עושים שם דברים אחרים, אבל לא כל כך את האמת. טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, נתחיל פה עכשיו את השיחה הזאת. אני הייתי רוצה, בעמוד 105, הייתי רוצה ש... אולי אנחנו פשוט את האותיות הראשונות נעביר ככה בצורה יותר מילולית, פחות נקרא בפנים, בשביל שנוכל להיכנס אחר כך יותר פנימה. אז את השאלה הראשונה אנחנו נשאל מתוך הכתובים פה, את הפתיח של השיחה הזאת, תלית שכולה תכלת, ככה הרבי מתחיל פה, אות א', ובית מלא ספרים, זה הכותרת שניתנה לאות הזאת, נאמר במדרש, שקורח פתח את מחלוקתו בשאלתו למשה תלית שכולה תכלת, מהו שתהיה פטורה מן הציצית? כן, בכלל אנחנו נמצאים בתקופה מאוד קשה בתורה. כל המחלוקות, כל הקטרוגים, היינו את המרגלים פעם שעברה, ועכשיו מיד זה עובר ממרגלים לקורח, הרבי מתייחס לזה בשיחה מאוד מפורסמת שלו,
על הקשר בין שני הדברים האלה, זה לא דבר סתמי, יש פה נקודה, היא גם קשורה לנקודה של השיחה הזאת, היא גם באופן מסוים. קורח הזה היה דמות מאוד מאוד רצינית, מה המחלוקת שלו הייתה באמת, נקודה שלו הייתה קשורה באיך, כן, ואיך זה קשור בעבודת השם. בעצם באיזושהי נקודה, טוב, בכל שיחה נותנים דגש על משהו אחר, אבל המחלוקת של קורח לא הייתה מחלוקת סתמית. זה קודם כל, כל דבר שבתורה הוא לא סתמי, ובכל דבר יש לו, אנחנו לומדים בו איזושהי נקודה, של, איך אומרים, נקודה של, זה נקודה בעבודת השם, אבל יש בה נקודה נצחית, נקודה, כן, התורה היא מלשון הוראה, אז במחלוקת של קורח, ודאי שיש את הנקודה הזאת, היא מופיעה, יש פרשה שלמה על שם בן אדם ש... שכן, הוא נחשב לאחד שהיה רשע, אז פרשה שלמה עליו זה לא דבר סתמי, צריך ללמוד מהדבר הזה. בפשטות העניינים, ככה זה, כן, השורה, אם אני לוקח שיחה שלמה של רבי ומסדר אותה בשורה אחת, אז המרגלים, הטענה שלהם הייתה שאנחנו לא רוצים להישאר בעולם רוחני. ומשה אז הדגיש להם את הצורך ואת החשיבות של עבודה בעולם הגשמי דווקא. מגיע קורח, הוא אומר, אם העיקר הוא המעשה, כלומר, העיקר, הדגש הוא על העבודה בעולם הגשמי, אז במה אתם שונים מאיתנו? במה אתם שונים? כן, בגשמיות העניינים זה לא משנה, כן, כמה כוונות, כמה תורה, כמה אהבה ויראה יש לך, מעניין בסוף המעשה בפועל. אם אתה נתת שקל לעני או לא נתת שקל לעני, זה מה שמשנה. אם הבן אדם נכנס אוכל בסוף לפיו, או לא נכנס אוכל לפיו. יש סיפור מפורסם מהגמרא, אתם מכירים לסיפור הזה, אני לא זוכר מי זה היה, אולי רבי מאיר, אבל אתם יודעים שהזיכרון שלי הוא לא בדיוק מהטובים, אבל יש שם סיפור על זוג שהיו נותנים צדקה לעני, כל פעם משאירים לו ליד הדלת, סל עם מצרכים או משהו כזה, לא. והעני הזה, כל הזמן, זה הם מגיעים לפנות בוקר או בלילה ומניחים לו את זה ובורחים, אז זה היה מתן בסתר. והוא השתגע, הוא כל הזמן רצה לדעת במי מדובר, וכל פעם הוא חיפש מי... פעם אחת הוא תפס אותם, הוא ראה פתאום, והם ראו שתפסו אותם, הם זרקו את זה והתחילו לברוח, והוא עודף אחריהם, רוצה לדעת מי זה האנשים האלה. הוא עודף אחריהם, הם בורחים. ובלית ברירה הם פונים פנייה חדה לתוך התנור. קופצים לתוך התנור שלא יזהה אותם, היה חשוב להם כאילו שלא, שישאר במתן בסתר. אז מה שקרה זה שהתחיל להסתרף לו הרגליים. הוא אומר, אופה, אני לא, כן, לא יכול לסבור יותר, אז היא אמרה לו, האישה אמרה לו שישים את הרגליים שלו על הרגליים שלה. אז אמר, מה הנקודה? כאילו, למה לך לא חם ולי חם? והתשובה הייתה, בגלל שהיא הייתה נותנת את האוכל מוכן. היא הייתה מבשלת, מכינה את האוכל בתור תבשיל כבר מוכן ללעיסה, מה שנקרא, רק לשבת ולאכול אותו, ומגישה לו תבשיל מוכן. והוא היה, אני יודע מה, היה קונה מצרכים. קונה מצרכים, מביא דברים טובים, לא רע. אבל מבחינת רמת הצדקה שיש בזה, אז היא הייתה בחייה, כן, כמו שבפורים, לא מספיק להביא חומרי גלם, זה צריך להביא דברים שמוכנים לאכילה. אז היא הביאה את זה כבר מוכן ישר לאכילה. וברמה הזאת של הצדקות, היא הייתה גבוהה ממנו, ולכן לא שרף לו ברגליים. אמרו, תעמוד על הרגליים שלי, ונוכל ככה לעבור את החיפוש שלו. עכשיו, הנקודה בזה, זה נקודה שמראה, כי היא מדגישה את החשיבות של המעשה בפועל. כמה מעשה בפועל הוא באמת כל כך חשוב. יש הרבה סיפורים והרבה דוגמאות בדבר הזה. אז קורח בתפיסה שלו, הוא חשב בצורה כזאת בגדול. אם אתם חושבים שהמעשה הוא העיקר, וזה באמת הכי חשוב, זה באמת דבר חשוב מאוד, אז למה תתנסו? מה אתה, אהרון ומשה, איפה אתם תופסים עמדה יותר גבוה מאיתנו? ומה אתם יותר נעלים מאיתנו? קיבלתם את התורה לפנינו. נחמד מאוד, אבל זה לא העיקר. ולכן הוא בא מיד אחרי, ככה הרבי מסביר, שהסיפור של קורח נפל בדיוק אחרי סיפור המרגלים. אז זה בכלליות. בכלליות זה היה המחלוקת של קורח. מה, אתם שווים יותר? אז כן, קורח היה טיפוס, חובב מחלוקת מלכתחילה.
סיפור אחר, אבל זה היה הנקודה באופן כללי, שהטענה שלו הייתה, האם עבודת השם היא קשורה באהבה, עירה, מחשבה, עולם המחשבה, או שזה קשור לעולם המעשה דווקא. אם זה עולם המעשה, כמו שטענתם במרגלים, אז אתם לא, את לא שונים מאיתנו, כן? אם בן אדם נתן צדקה, בכוונה גדולה או באהבה גדולה של 100 שקל, נתתי עכשיו למישהו 100 שקל, או שבן אדם אחר, מה קרה לו? נפל לו 100 שקל, אתה שומע? ככה מספר את ההלכה, זה ההלכה. נפל לך 100 שקל מהכיס, אתה לא רק שאתה לא רצת את זה, אפילו מחפש, אתה צריך את זה למשהו אחר בכלל, אתה ממש לא חשבת את זה לאף אחד אחר. ובא אני ומצא את זה והשתמש בזה, אז זה נחשב לך כצדקה. נחשב לך כצדקה. בסוף, אתה נתת 100 שקל, בסוף הוא אכל, זה הכל. אז מבחינה פרקטית, זה נחשב לך צדקה. אז... זה יותר. מה? כאילו יש עניין שזה יותר. למה זה... לא היה פה כוונה. דווקא בגלל זה. לא, הוא לא התקבל לזה. אני לא שמעתי שזה יותר. בכל אופן, אתה תוכיח לי אחר כך שזה יותר, אני אשמח. אני אשמח. אתה יכול בינתיים להסתכל בכל הספרים שיש לו, ואחר כך שזה יותר. אבל בכל אופן... לא הייתה כוונה שם. שום כוונה לא הייתה שם. לא הייתה כוונה צדקה. נכון. אז מה יהיה יותר? אבל רגע, שנייה רגע, זה אכל וזה אכל. זה הסיפור בגדול, זה ככה הלכה אומרת, זה נחשב לו כצדקה. בסדר, אז אתם אומרים שזה לא לגמרי נכון, חשוב גם כן הכוונה, חשוב המאור פנים בצדקה, חשוב מיליון דברים בצדקה, אני מסכים איתכם, וגם הקדוש ברוך הוא לדעתי, גם לפי הלכה, גם לפי התורה, מסכים איתנו, אבל בפשטות, זה הייתה הטענה של קור. שאם כן, למה תתנסו? הכוונה לא מעניינת, והעיקר זה המייסה. זה בגסות מה שאמרתי לכם קודם. עכשיו אנחנו ניכנס את השיחה שלנו. אז תלית שכולה תחלת בית מלא ספרים, מה כוח מהשאר מניגש למשה רבנו ומה הוא אומר? הוא ישר קופץ ואומר שכן, הוא, האמת שכוח כבר היה מוכן למחלוקת, הוא כבר בא מחומם. ככה. כן, הוא בכלל היה, ככה מוסבר גם כן, רש"י מסביר את זה שהוא היה שכן, כוח ישב בצד נדמה לי דרום, ובדרום ישבו גם כן שבט ראובן, שבתוך שבט ראובן היו דתן ואבירם, שני החבר'ה האלה הם לא אהבו את משה רבינו עוד ממצרים. היה להם סיפור ממצרים, חלקו עליו עשרות שנים, עשרות שנים הם היו מסוכסכים איתו. כן. והם נכנסו בו בכל אפשרות, והם חיממו את כוח מאוד על הסיפור הזה של משה רבינו, הוא כבר הגיע טעון. הסיפור בעצם שהמחלוקת של כוח, ככה הרבי יסביר בשיחה הזאת, ואולי לשם אנחנו נדלג עוד מעט, אנחנו נתחיל לחתור לכיוון הזה, שהמחלוקת של כוח לא הייתה, באמת מה שהוא הביא דוגמאות, אתם זוכרים את הדוגמאות שהוא מביא שם, הוא מביא אנשים שלובשים תליתות תכלת, והרי כתוב שבתלית צריך להיות פתיל תכלת, ובפתיל תכלת הזה הוא פותר בעצם את כל הציצית. אז מה הוא פותר? כן, פותר מתחלת, מספיק פתיל אחד, פתיל אחד. כולה, לא צריך כולה. והוא מביא תליתות שכולה מתחלת, ואומר, התלית עצמה היא תחלת. האם היא צריכה גם פתיל תחלת? הוא שואל את משה רבנו בלגלוג, כן? זאת אומרת, באיזושהי נקודה הוא אומר, כולנו תחלת, כולנו במייסה, כולנו פה שווים. אז... צריכים איזה מישהו מורם מהעם פה שינהל אותנו? צריכים איזה פתיל תחלת פה? הרי כולנו תחלת פה. אם כולם תחלת, כולם פה צדיקים, כולנו חלק אלוקם ממעל ממש, מה שנקרא, אז למה אתה צריך היררכיה פה? למה תתנסו? אותו סיפור קורה גם כן עם המזוזה. הוא אומר לו, בית מלא ספרים, הוא שואל את השאלה, בית מלא ספרים. יכול להיות שבא מזוזה, פרשייה אחת בסך הכל, כן? בתוך התורה כולה יש 200 ולא זוכר כמה פרשיות, לא פרשות, 53 פרשות, אבל פרשיות, יש פרשיות שאתה מכיר לפני אתה קורא, אתה רואה פי, אתה רואה סמך, פרשות, הפרשיות הקטנות, יש מהם 250 ומשהו, אומר שם, 255, משהו כזה, פרשיות, ויש בכל ספר, אתה לוקח פרשייה אחת, שם במזוזה, שתי פרשות, שם במזוזה, ואתה פותר את כל כאילו בזה אתה פותר את כל הבית, הבית מלא ספרים. האם צריך מזוזה או צריך מזוזה? אותו סיפור גם כן, למה אתם מתנסים, כן? אם כולנו מלאים, הבית מלא ספרים, כולנו מלאים בתורה, כולנו קשורים לקדוש ברוך הוא,
אז מה אנחנו צריכים את ההיררכיה הזאת? זה מה שהוא, זה המחלוקת שכך הוא הגיש אותה בכל אופן. אבל הטענה שלו הייתה טענה רבי מזלובו קצת יותר עמוקם. הוא חלק על משה רבנו, הוא חלק על התורה של הקדוש ברוך הוא, והוא חלק בעצם על... כן, אבל כל כהנים, אז הרב יסביר פה תכף שכל הנושא שלו על המחלוקת על הארון, זה לא באמת הייתה המחלוקת על הארון, אלא בפנימיות העניינים המחלוקת שלו הייתה על משה. כי הבעל הבית של הארון היה משה, בוא נגיד את זה במילים גסות. מי שהנהיג את כל הדבר הזה, מה משה מביא לעולם? באלף השלישי, מה הוא מביא? הוא מביא את התורה, מה העניין של התורה בעולם? התורה של העולם, שבעולם זה לעשות שלום בעולם. באה התורה לעשות שלום בעולם. לחבר את המחלוקת, את העליונים ואת התחתונים. כן, הרבי מסביר פה בשיחה הזאת שבאות, שכמו שיש ביום השני, כן, ביום השני היה פירוד בין מים עליונים למים תחתונים, ולכן בגלל שהיה מחלוקת ביום השני, אז לא כתוב שם כי טוב, וירא השם, לא כתוב שם. ככה, למה אתה אומר ביום שלישי פעמיים כי טוב? אתה מכיר את המושג הזה פעמיים כי טוב? מאיפה זה מגיע? זה מגיע משם, כי ביום שני לא כתוב וירא אלוקים. זה ביום שני ויום שלישי. בדיוק. ביום שלישי ראו את היופי שבמחלוקת הזאת. ראו את כמה זה יצא טוב, שיש עכשיו מים עליונים ויש מים תחתונים. או, הבינו את היופי הזה, אז כאילו זה, היום השלישי זה כאילו כמו התפארת. הגבורה והחסד לא מסתדרים ביניהם. כן, בשביל לאחד אותם צריך את היום השלישי. אז ביום השלישי ראו את גם, היום השלישי קיבל קודם כל כיתוב אחד בשביל היום השלישי. וגם בגלל שראו כבר את היופי שהיה מחלוקת, למה המחלוקת הזאת יצרה טוב בסופו של דבר, אז קיבל פעמיים כיתוב. זה מה שאומרים יום שלישי פעמיים כיתוב. מה? כן, אבל בגלל שראו את ה... זה לא הייתה מחלוקת סתמית, זה לא היה מחלוקת עכשיו בשביל ריב, אלא זה היה פירוד שהקדוש ברוך הוא יצר בשביל בשביל הנהגת העולם, ככה זה צריך לנהוג הסיפור. היום השלישי יכול לעשות את האיחוד ביניהם, זה ה... בקיצור, אז ה... לא הבנתי, מה אתה אומר, מוישי? לא מבין מה אתה אומר. את מה? בסדר, רואים, מה לעשות? מזל שרואים רק את הכוסות, חביבי. רואים דברים אחרים פה. בקיצור, אז בואו נמשיך. או בואו נתחיל, או אני לא יודע מה נעשה. בכל אופן, אז באלף השלישי, גם כן הרבי מזכיר פה בשיחה הזאת, שהאלף השלישי דומה ליום השלישי. מה קרה באלף השלישי? ניתנה תורה. התורה מה באה לעשות? באה לעשות שלום בעולם. זה העניין של התורה. באיזה אופן היא באה לעשות שלום בעולם, אז כבר למדנו את זה כמה פעמים, שעליונים יורדים לתחתונים, יש חיבור פתאום בין שני דברים שהיו מתחילת הבריאה, היו בפירוד. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותם, ברא אותם בפירוד, ואנחנו על ידי התורה, על ידי בעיקר באמת כוח המעשה, עשייה גשמית בעולם הזה, אנחנו יכולים לחבר את הרוחני בתוך הגשמי, לתת לזה את ה... את ה... כן, לגלות את הכוח ה... את הכוח המהווה, את הכוח המחיה, את הכוח המאחד, ועל ידי זה גם כן לעשות, לא יתברך דירה בתחתונים, להעלות את הגשמי, להעלות אותו, כן, לעשות כל מה שקשור בעבודת הבירורים, ועליית התחתון וכו'. אז זה בעצם המחלוקת של כוח. כוח בעצם, אפשר להגיד את זה, הוא מקטרג על משה רבנו, ובאופן כזה הוא גם מקטרג על מה העבודה שמשה רבנו אמרנו זה להוריד פה את התורה, ובעצם הוא מקטרג על כל המהלך של הקדוש ברוך הוא, זה בעצם הסיפור שלו, זה מחלוקת מאוד מאוד עמוקה. זה שזה בא לידי ביטוי, תכף אנחנו נבין את זה, על ידי ציצית, על ידי זה, על כל זה, זה מגיע כל מיני יצורות. הוא מקטרג על הארון. מה זאת אומרת מקטרג על הארון? על מי אתה מקטרג בעצם? על הארון? הארון הוא... הפה של משה. תודה רבה, זה בדיוק הנקודה. הוא הפרוקסי, איך אומרים פרוקסי? אתה נלחם עכשיו בחיזבאללה, אתה בעצם נלחם באיראן, כן? להבדיל, כן? בדיוק הדוגמה הפוכה. אבל משה הוא נותן את האידיאולוגיה, הוא נותן את הטון. מה אהרון? אהרון היה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את אהרון, מוריד את זה למטה. אהרון באמת יש לו את הזכות שלו, הוא היה מוריד את כל הסיפור הזה למטה, זה הנקודה של אהרון.
אבל בפועל, זה בפועל, אבל באמת בנקודה, באידיאולוגיה, מי שמחזיק את כל, את כל הנקודה הרוחנית של הדבר הזה, זה משה רבנו. משה רבנו הוריד את התורה. הוא התחיל את החיבור הזה. הקיטרוג על אהרון, זה הקיטרוג על משה בעצם. עכשיו, באמת מה שרואים פה בצורה מעניינת, שכשעם ישראל מתעורר, כן, מתעורר בתשובה, לא בא, שבני כוח מתעורר, בני כוח מתעוררים בתשובה, אז מה הם אומרים? מה הם צועקים? הם לא צועקים, צודק, אהרון, אהרון ראוי להיות כהן. זה לא מה שהם אומרים. הם אומרים, משה אמת ותורתו אמת. אז אתם רואים את הנקודה, התשובה שלהם היא לא תשובה, היא לא תשובה מול המקל, בדיוק, מול המקל, אלא מול הנקודה הפנימית העמוקה, זו תשובה מעומק. לכן גם היא התקבלה. אתם יודעים שבני כוח נפלו לתוך, יחד עם כוח, לתוך פי האדמה. ונתבצר להם מקום, ככה כתוב, נתבצר להם מקום, והם ניצלו אחר כך. לכן יש... אה? כן, אחר כך יש לנו מזמור לבני כוח, אנחנו מכירים את זה. הם נגלעו באדמה ונסחו? לא, הם נגלעו ויצאו אחר כך. אני לא זוכר כבר באיזה, אני לא זוכר את הסיפור, יש סיפור המפורסם שיש איזה... איזה בדואי אחד שלוקח במדבר, לשמוע, בגמרא זה מסופר, שהוא לוקח אנשים לשים את האוזן על חור באדמה, והם שומעים משה אמת ותורתו אמת, ככה הם שומעים. כן, זה סיפור מהגמרא. אבל בכל אופן, אז... טוב, אז אפשר להתקדם קצת באותיות, נכון? כי פחות או יותר אמרנו את הנקודה. אנחנו אומרים, אנחנו מדברים ככה קצת היום בסגנון חופשי, פחות מהטקסט, עוד מעט ניכנס... אה? איך? הסגנון שלך וזה בסדר גמור. השם ישמור אתכם. בכל אופן... אפשר לקרוא לך קורח? כן, לגמרי. איי, איי, איי. טוב, אז... בוא נקרא מהאות ה', דיברנו על זה עכשיו, אז ככה כבר אני... איזו? היי? היי, כן. קורח, תראו לי שקורח בכלל, מוסבר, גם רש"י מסביר, כן, שקורח זה מלשון קורחה. לעשות קורחה בראש, הכוונה לתלוש את השערות במקום מסוימים. כן, לא, זה... לא, לא, אסור לעשות קורחה בראש, זה כתוב בתורה. לא יקרחו קורחה. לתלוש את השער. כמו שאסור, כל מיני סוגים של עבודה זה, כמו שאסור לעשות קעקועים. בעודו, למשל, מי שנכנסת למנזר, תולשים לה את השער. אז כמו שאסור לעשות לדוגית קעקועים, או אסור לעשות כל מיני עניינים בגוף שלנו, אז אחד הדברים שהיו עושים של עבודה זה, זה קורחים קרחות בראש. מהמילה קרחה. כן, קורחים קרחות בראש, שזה חלק מעניין של עבודה זרה, וזה דבר שאסור, וקורח זה לישון ניתוק, לישון חיתוך, ניתוק, זה העניין של מחלוקת, זה היה בילט אין כזה אצלו הסיפור הזה. טוב, האמת שלא דיברנו על חלק מהשאלות שהרבי שואל פה, הרבי אומר, בוא נגיד באופן כללי, כן, שיש פה שלושה סוגי דוגמאות שכוח מביא לפני משה, אחד זה על התלית, הדבר השני זה על הבית עם המזוזה, והדבר השלישי זה כנגד אהרון הכהן באופן, על כהונת אהרון. גם כן יש איזה אזכור, אגב, שהמילה אמת, כן, אנחנו רואים משה אמת ותורתו אמת, אז מה זה אמת? ראשי תיבות של מה? אמת זה אהרון, משה, לא, אתה, אהרון מזוזה ותורה, אהרון מזוזה תורה. בקיצור, זה הסיפור שיש פה. לא, האמת, לא זוכר כבר, כתוב פה איפה שהוא, אני לא זוכר כבר, שיש פה איזה רמז לדבר הזה. לא. כן, ראשי תיבות, אז זהו, עכשיו נזכר. כתוב שהאמת, ראשי תיבות אהרון מזוזת חלת. זה היה בעצם מה שאומרים, משה אמת תורתו אמת, אז חלק מהעניין, הם פותרים את שלושת הרעיונות האלה. בכל אופן, לעניין שלנו, הרבי גם שואל, את שומעת, הוא שואל שאלה, למה, אם אתה כבר מביא את הדוגמה, איך הוא זה, שמשה, שהטלית שכולה תכלת, האם פתיל פותר אותה?
אז כשאתה מביא את הדוגמה הזאת, אז למה אתה צריך להביא אחר כך עוד דוגמה? זה היה דוגמה מספיקה. אז חייב לומר שהדוגמה היותר קשה, כלומר, היותר פשוטה מבחינת זה שברור לקורח שבית מלא ספרים לא צריך מזוזה, ואחרי שמשה אומר לו, לא, שתלית כן צריכה פתיל. אז הוא אומר, טוב, טוב, הבנתי אותך, בוא נתן לך דוגמה עוד יותר קלה, יותר ברורה, יותר פשוטה, זה שבית מלא ספרים, ודאי, לא צריך מזוזה, גם פה הוא פסל אותו. אז הרבי מסביר שיש דירוג בשלושת הטענות האלה, וזה לא סתם מגיע אחד אחרי השני, הן שונות במהותן, שלושת הטענות האלה שונות במהותן, ויש בהן גם דירוג מסוים, לכן הן מופיעות בסדר הזה. ועכשיו אנחנו נקרא את האות ה'. מכך מובן שכל מחלוקת של והתפלג, ובמיוחד לפי מה שנראה בספר נועם אלימלך, והתפלג קורח הוא בדומה לרקע המבדיל, או כנאמר במקומות אחרים שהוא בדומה לדור הפלגה, שאף הוא קשור לרקע המבדיל, הוא הפך ממהות התורה, אשר ניתנה לעשות שלום בעולם, זה מה שהסברנו מקודם. המהות של התורה זה חיבור, שלום, אחדות, מה שאתה רוצה. מה המהות של קורח? המהות שלו, במקור שלו, זה התפלג. והתפלג קורח זה עניין של פילוג, של קורחה, של כל העניין הזה, זה העניין של ניתוק. יודעים שאני לומדים ילדים לבר מצווה, אז מלמדים אותם למה אנחנו עושים את הידיים, את היד על העיניים, כשאתה משמע ישראל. אנחנו עושים את זה על העיניים. כן, למה אתה רוצים את העיניים? מה קרה? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אז באמת, הדבר הפשוט שתמיד הייתי מסביר להם, זה שבגלל שאנחנו חיים בעולם של שקר, זה נקרא אלמא דשקרא, או שקוראים לזה בלשון אחרת אלמא דפירודה, בעצם אנחנו לא רואים את אחדות השם, כן? אתה לא רואה את אחדות השם בעולם הזה, אתה רואה... כשאחרים אז לא רואים את הדברים האחרים. אתה רואה בדיוק את הפירוד, אני זה אני, ואתה זה אתה, ואתה תפס לי את החנייה. לכן אני יוציא את העלום, ישבור... אנחנו חיים את הפירוד, רואים כל זה, אין דבר, אין אחדות, אין, אתה לא רואה את הדבר הזה, זה נפרד, זה נפרד, הצמח נפרד, העץ נפרד, כן, אתה לא רואה שהכל זה משם, מדיבור של הקדוש ברוך הוא, נכון? אז כשאתה עוצם את העיניים, קצת יותר קל לך לחשוב את המחשבה הזאת של אחדות השם, שלא יהיה עדות של שקר, שאתה אומר, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אז חלק מהכוונה בדבר הזה, זה שאתה יכול לראות, זה חלק, יש הרבה כוונות בשמה ישראל, אבל חלק מזה שאתה יכול לכוון שבאמת יש פה אחדות שלמה, ועל ידי שאתה מתבונן, כן, אתה עוצם את העיניים, קל לך יותר לא להעיד עדות שקר. אבל יש בזה כוונה יותר עמוקה קצת, והיא קשורה קצת אלינו גם, כן? איך אני גם למד את הילדים, בעצם מה אתה לא רואה, כשאתה עוצם את... מה זה האחדות הזאת שאתה מדבר על השם אחד? שבעצם יש אחדות, כאילו אתה מאוחד עם הדיבור של הקדוש ברוך הוא, זה תניה של הימים האחרונים, שהקדוש ברוך הוא מהווה אותך כל הזמן. אתה לא מרגיש את זה ביום יום. אתה לא חש את זה, אתה מרגיש את עצמך. אני אקח את זה, איך זה הולך על פרו, לי, אורי ואני עשיתיני, והוא מרגיש את עצמו. איך הוא אומר פרו? אז אני מרגיש את עצמי, הסיפור של ה... אני לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא מחיה אותי עכשיו, מהווה אותי, ובלי הדיבור שלו, אני רק מרגיש את עצמי כל הזמן. אז על ידי עצימת עיניים, המחשבה היותר עמוקה בדבר הזה, זה אותה נקודה בסופו של דבר, אז הכל מגיע מהדיבור של הקדוש ברוך הוא, אבל יותר עמוק זה להרגיש שאני לא פה, אני לא קיים בכלל. אני רק עכשיו, רק מין זיו והערה ממקור שלו, הרבה יותר חזק וכל הזמן מהווה ומחיה אותי. ובעצימת עיניים... אז מה עושה, מה קורח, מה ההבדל בין קורח למשה בנקודה הזאת? זה הנקודה הפנימית של הדבר הזה. משה מזכיר כל הזמן, הוא מדבר על הדבר הזה, בא לעשות שלום בעולם. מדבר על העניין שאחדות וחיבור, וכן, זה הנקודה הזאת. וקורח, הנקודה שלו זה בדיוק, הפירוד, אנחנו פה, הרוחני נמצא שם, אנחנו פה, אנחנו מרגישים פה, אבל רוחני זה רוחני, וזו נקודה הכי בסיסית והכי עמוקה בעצם של כל הבריאה הזאת, זו מחלוקת מאוד מאוד עמוקה, לכן המחלוקת הזאת היא לא עומדת מול אהרון, אתה חקרת לו השליח, המחלוקת הזאת עומדת מול משה אמת ותורתו אמת, בדיוק, זה הולך לעומק. ולכן גם התשובה על דבר כזה צריכה להיות עמוקה ביותר, זה לא יכול להיות תשובה חיצונית, זה לא יכול להיות תשובה מול השליח גם כן, לכן הם אומרים, התשובה זה משה אמת ותורתו אמת, וזו נקודה פנימית ועמוקה ביותר. בפרשה הקודמת, היה לנו תשובה לא מוצלחת כל כך, אתם זוכרים את זה עם המרגלים? מרגלים איך שהם קמו בבוקר,
הקדוש ברוך הוא הודיע, אחרי שנודע להם שהם חטאו, הם התחילו לרוץ מהר, אמר, לא, לא, אנחנו נרוץ, נעפיל, נלחם, נעשה כל מה שצריך. ואני לא זוכר בדיוק את הלשון שם בפרשה, אבל מה שמוזכר שם זה שהם עשו, הם לא עשו תשובה מצד עצמם, אלא מצד כוח חיצוני. שאמרו להם שהם חטאו, אז אמרו, יש עונש וזה, אנחנו נשתפר. אז זה לא שהם הרגישו בעצמם את הנקודה הזאת. טוב, נחזור לפה, אז אמרנו... בוודאי, אין דבר שעומד בפני התשובה. אז אם הם היו עושים תשובה כנה ואמיתית, אז ודאי שהם היו מצליחים כל דבר. אין דבר שבו נפילה תשובה, מכירים הרבה הרבה סיפורים על הדבר הזה, מאליעזר בן אורקנוס ועד אלישע בן אבויה, וכל הסיפורים האלה שאנחנו מכירים, שיהודי עושה תשובה מעומק הלב, בסופו של דבר, לא משנה באיזה חטא הוא חטא, במה הוא נגע, באיזה לכלוך הוא טבל, התשובה היא הכוח הכי חזק בו. אין לזה... אז הוא אומר שאומנם התואר אוהב שלום ורודף שלום מופיע לגבי אהרון, וזהו הסבר בפנימיות לכך שקורח ניהל מחלוקת כלפי אהרון. אך העיקר והפנימיות של המחלוקת היה כלפי משה, כי עצם עבודתו של אהרון הייתה מפני שכך נאמר בתורה שניתנה באמצעות משה. אנחנו בעוד וב. האמת שדיברנו על זה כבר הרבה בלשון שלנו, שהמהות של משה הייתה האחדות והחיבור, והנקודה של כוח הייתה עניין של מחלוקת, וגם מדובר על הסיפור שזה עניין פנימי יותר מאשר לעמוד מול השליח, מול אהרון, אז אפשר לדעתי לעבור לעוד זין. פה יש לנו קצת חידוש בתוך השיחה הזאת, עד עכשיו הרבי גרגל את השיחה הזאת, לצערי אנחנו לא לומדים את כולה באורך מלא, אבל בסדר, השם שלח לנו, אבל... יפה, כורח הנסיבות. עכשיו הרבי אומר משהו מעניין, זה דווקא קצת יותר צעיר. וגם קרח מבחינת קור וגם מבחינת קרחת, הכל פה יש לנו. יפה. אז עכשיו הרבי יגיד עוד יותר, שבתוך השם קורח עצמו, זה בדיוק מה שאתם אומרים, אתם מכוונים לאותו נקודה. בתוך השם קורח עצמו, האותיות בעצמה מרמזות... הקור שם. על הסיפור הזה. מה היא קוף? ככה הרבי הולך לדבר עכשיו. מהעוד זין עד סוף השיחה הזאת, הוא הולך להגיד מה זה קוף, מה זה רייש, ומה זה חץ. ואולי נעשה הקדמה קטנה, שכל העולם הזה נברא בהי. עכשיו תראו כמה עוד קוף דומה להי, נכון? רק טיפה נוזלת למטה. ורייש דומה להי, רק שאין לה את הצ'ופצ'יק הזה הקטן באמצע. והחטא דומה ל-ה, אבל הוא דבר למעלה. הוא המצא. עכשיו, בכל אחד מהם יש נקודה, ועכשיו על זה אנחנו הולכים לדבר, בכל אחד יש נקודה שהיא מחטיאה את המטרה. בכולם יש קשר, זה כולם נגד, כל האותיות האלה זה נגד ההי האמיתית, נגד ההי. נכון, אתה מתנגד לקדוש ברוך הוא. אז זה הסיפור. עכשיו, באיזה אופן, תכף אנחנו נלמד, שכל אופן כזה, כל אות כזאת מייצגת צורה אחרת בפירוד הזה, במחלוקת של קורח מול משה רבנו. אז זה הסיפור בעצם. אנחנו עכשיו באות זין, לפי האמור לאל, שהמחלוקת של קורח ועדתו על אהרון הייתה תוצאה של מחלוקתם על משה ותורתו. יש לומר שגם מחלוקתיהם על הציצית, על המזוזה, אינן פרט צדדי, הוכחה של עניין אחר, שכשם שבה התמלא ספרים ותאית שכולה תחלת אינם זקוקים למזוזה ולחוט של תחלת, כך גם ישראל אשר כולם קדושים אינם זקוקים לקדושת אהרון, שימו סוכן בצד, אלא הן קשורות לאותו עניין. כלומר, מחלוקתם על משה ותורתו, מביאה למעשה לידי מחלוקתיהם על אהרון, על ציצית ועל מזוזה. שכוח, תודה רבה. וכיוון ששלושה עניינים אלו הם אופנים שבהם מתבטאת בפועל מחלוקת קורח, יש להניח שבשם קורח אינה נרמזת רק נקודת המחלוקת עצמה, אלא גם העניינים שבהם מתבטאת המחלוקת בפועל. ההבדל הוא שעניין המחלוקת בכללותו ובעצמיותו נרמז בכלל במידה כולה, ושלושת העניינים... כן, במילה קורח. זה אמרנו, קורח זה עניין של קורחה, של התפלג, של פירוד באופן כללי, והפרטים באותיות, הפרטים בתוך האותיות, במילה כולה. שלושת עניינים מפורטים נרמזים בפרטי המילה, בשלוש האותיות, כל אות רומזת לעניין אחר. בכלל צריכים לדעת שהשם של דבר מעיד על המהות שלו, אנחנו נמצאים בעולם כזה, וספציפית השפה,
לשון הקודש היא שפה מהותית. כל דבר בה יש בו מספר על המהות שלו, כן? והאותיות יש להם משמעות גדולה מאוד גם כן. מי שפעם פתח קצת ספר יצירה, ראה שכל אות מרמזת על תכונה מסוימת, כן? וכל אות יש את העניין שלה, והאות הראשונה בשם שלך היא בדרך כלל הכי, הכי, הכי מייצגת, כן, את הנקודה ש, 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 שאיתה אתה צריך להתעסק בעולם הזה. מה שנקרא, נגיד, לא נקרא לזה הבעיה המרכזית, אלא, אבל התכונה המרכזית שתלווה אותך בכל החיים שלך, זה מופיע באות הראשונה דווקא, באותיות שמופיעות אחרי זה, הן בדרך כלל מראות את הפרטים, את הכלים שיש לך להתבודד עם הנקודה הזאת. אז באופן כללי צריך לדעת את זה. אז כאן הרבי מסביר לנו שהשם הכללי של קורח מייצג מחלוקת באופן כללי. הוא מלכתחילה בא לריב, בא להסתבך. אבל יש לנו פה את הסיפור של האותיות שלו, וכל אות מייצגת פרט במחלוקת הזאת, ובאיזה אופן חולקים על משה, ואיך אפשר לחלוק על משה. כל מה שאנחנו מדברים פה עכשיו, אז זה על אנשים שבאים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מדברים בכלל על, על מציאות שאנשים, כן, זה לא מרידה בקדוש ברוך הוא, זה רצון לעבוד השם, אבל לא בצורה נכונה. זה מה שהוא אומר פה עכשיו. בעת מתן תורה התחדש שהתורה ירדה למטה לעולם הזה, שלא כקודם לכן. כאשר התורה הייתה למעלה והתבטלה המחלוקת, כלומר המחיצה בין העליונים לתחתונים כדי לאל בסעיף ד', ואז נעשה העולם הזה כפי שהוא צריך להיות, כדברי חז"ל על הפסוק יום השישי, כיוון שהתפל לקורח, הוא התנגד לשלום, לדרכה של תורה, כדי לאל בסעיף ה', אלא חפץ במחלוקת, הוא גרם ועורר להקים שוב את המחיצה והגזירה שהיו לפני מתן תורה, לא פחות ולא יותר. יש מתן תורה, כל המהלך, יציאת מצרים, מלחמת עמלק, מן, סלב, מים של באש וים, מתן תורה, רעש וצלצולים, אחרי זה עגל, חטא, כל מה שאתה רוצה היה. בסוף מה הוא חוזר? הוא מנסה להחזיר את המצב לקדמותו, שיהיה פירוד. עדיין הוא מחפש שהעליונים יישארו בעליונים, תראה בנראה. כלומר, הוא חפץ לשנות את עניין הזה שהתרחש בעולם. הדבר נרמז בשלוש האותיות של המילה קורח, קוף, רייש וחטא. העולם הזה נברא ודומה לאות ה'. זה, תסתכלו בגמרא, זה מופיע. וכיוון שקורח חפץ לשנות את העולם הזה, נרמזים אופני השינוי בשלוש אותיות אלו. קוף, רייש וחטא. הדומות בצורתן לאות ה', אך בשינוי כפי שיוסבר להלן. באות יש שלושה קווים. כן, האות המתוקנת, יש שלושה קווים. אחד הולך על מחשבה, אחד הולך על דיבור, והאות השלישית על מעשה. החלק השלישי, סליחה, הרגל השמאלית, הולכת על מעשה. זה מה שהוא אומר פה. קו למעלה ושני קווים מימין ומשמאל. בקבלה ובחסידות מוסבר, שהקווים שלמעלה ושבימין מצביעים על המחשבה והדיבור, וקו השמאל מצביע על המעשה. קו השמאל אינו מחובר לשני הקווים האחרים, כי יש הפרדה בין המחשבה והדיבור לבין המעשה. זאת אומרת, המצב המתוקן שיש מחשבה, דיבור, ברקס, ואז יש מעשה. יש בירור קודם כל, יש איזושהי הפרדה מסוימת. מסקנה. כן, ואחרי זה הוא יורד למעשה. זה המצב המתוקן. השינוי שבשלוש אותיות הנעל, קורח, לעומת האות A, המתבטא בעיקר בקו השמאלי הרומז למעשה. באות קוף, הקו השמאלי ארוך מאוד. באות ראי, שהוא אינו קיים כלל, ובאות חטא, הוא מחובר לשני הקווים האחרים. אמרנו את זה קודם, אפשר לעבור לאות ת. שני כיוונים בחיבור של עליונים ותחתונים. ההסבר לכך הוא, בחיבור עליונים ותחתונים, שהתחדש במתן תורה, יש שני עניינים. נדרשת עבודה בתחתונים, עד אשר המעשה הוא העיקר, כן? הסברנו קצת קודם, נתנו דוגמאות, מה זה מעשה הוא העיקר? אז בשביל שהמעשה יהיה בעיקר, אז זה זורש עבודה בתחתונים, נכון? שזה יכול להיות, זה נשאר, נשאר בעולם המחשבה או בעולם המעשה, כן? אני אחר עכשיו יכול לחשוב איזה עולם נפלא. כמה הייתי רוצה לעזור עכשיו, לדולפינים ו... זה, וכמה הייתי רוצה למחזר, וכמה הייתי רוצה לעזור לעניים, וכמה הייתי רוצה לעזור לאלמנות, וכמה, כל מיני מחשבות יש לי. אבל בפועל לא בא לי לקום מהמיטה. נשאר בעולם המחשבה, בעולם המעשה. אז לא, העולם הזה נשאר בנתק.
זה לא הסיפור. הדירה בתחתונים זה בדיוק הפוך. זה חייב את המעשה. חייב את עולם המעשה. כן? אז קודם כל, בשביל שיהיה, כן, שיהיה חיבור של עליונים ותחתונים, אז צריך שיהיה פה עולם של מעשה, ולא סתם, המעשה הוא העיקר. כמוסבר בהרחבה בספר התניא, שהדירה בתחתונים אינה מושגת כל כך על ידי לימוד התורה במחשבה ודיבור, אלא בעיקר על ידי קיום מצוות במעשה. כן? מי שלומד תניא, מי שלומד בהרבה מקומות, רואים שבסופו של דבר באמת חשוב מה נתת לעני לאכול. וכך, כן, אורח מלשון ארוחה, יש כזה סרט של הילדים, שמגיע איזה עני אחד לאיזה עני שמחזר על הפתחים, לא אכל כבר שבוע. בקיצור, הוא אומר, וואי, קלט תלמיד חכם, תחיל להתפלפל איתו. ואורח, מלשון ארוחה, מזה, מתפלל איתו, בסוף הוא מת למול השולחן. מת מרעב. כן, וזה סיפור אמיתי, יש איזה עונש חמור, והוא התגלגל עוד פעם בעולם הזה, אולי אספר לכם את זה אחר כך. אבל לא משנה. אז אמרנו ככה, שהעולם הזה זקוק לעבודה בתחתונים, לא בעולם רוחני, שהדירה בתחתונים אינה מושגת כל כך על ידי לימוד התורה, במחשבה ודיבור, אלא בעיקר על ידי קיום המצוות במעשה. זה בעיקר, כן? לא אמרנו לגמרי לא, אבל בעיקר. וכך, גם בכוח המעשה עצמו, יש מעלה בזיכוך ענייני הרשות, ובעשיית מצווה באמצעותם, על פני מעשה שמושג על ידי עשיית המצוות, בדבר המוכן לכך. שאינה חודרת כל כך לגשמיותו. זאת אומרת, כשאתה מתעסק ומכין ובורר, כן, זה שני דברים שונים לגמרי, כשאתה תופס דבר מוכן עכשיו, אז זה שונה לגמרי, מאשר אם אתה מתעסק ומברר, וככל שאתה... כמו שאתה נתת דוגמה קודם, מוכנה מצרכים או שהיא בשלה? אז זה פה הדוגמה הפוכה. פה הדוגמה הפוכה, שככל שאתה יותר... כן, האמת שאפשר גם לקחת את זה לשם, נכון. טוב, אז הוא אומר ככה, דווקא על ידי עבודה בענייני הרשות, כאשר כל מעשיך הם לשם שמיים, וכאשר בכל דרכיך, זה עוד דבר, שאי אפשר להגיע בענייני תורה דווקא לדבר הזה. דווקא בכל מעשיך הם לשון שמיים, וכאשר בכל דרכיך, דרכיו של האדם יש דאהו, מבררים ומזכחים עד לדרגות הנמוכות ביותר. זוהי המעלה של בעלי עסקים על יושבי האוהל, שדווקא אצלם קיים העניין של אמצעך בחוץ. כן, דווקא אצל יושבי, לא אצל יושבי האוהל, דווקא אנשים שהולכים לעסקים. מה הם מתעסקים עם העולם הזה יותר, הם רואים גם כן. לפעמים רואים השגחה, ככה כתוב, שהבעלי עסקים רואים הרבה יותר השגחות פרטיות, ואשר מי שיושב על שולחן לומד, זה דבר אחד, כי הוא בא במגע עם העולם, מתעסק עם העולם, כן? עכשיו נכנס לו בדיוק, הוא כאילו יכול לשבת בחנות ופתאום לראות איך דקה לפני שהוא סוגר את החנות, נכנס לו הקליינט וקונה לו את כל הפדיון של היום, או קורה משהו אחר, קוראים, הוא רואה את ההשגחות הפרטיות הרבה יותר ממה שיושב ולומד תורה. ולא רק זה, הוא גם מתעסק גם עם ענייני הרשות, שזה דבר שבעל, מי שיושב בבית המדרש לא כל כך בא במגע עם ענייני העולם הזה. וזה נקרא אמצעך בחוץ. זה משיר השירים, כן? איפה מוצאים את הקדוש ברוך הוא? דווקא בחוץ אפשר למצוא אותו, לגלות אותו יותר. אז מבחינה מסוימת, העניין הזה של בירור התחתון, חיבור עליונים ותחתונים, נמצא דווקא, צריך בשביל זה התעסקות עם התחתונים. זה א', זה א', ב', כאילו. בשביל לחבר עליונים ותחתונים, צריך שיהיה התעסקות עם התחתונים, קודם כל. אך מצד שני, צריכים התחתונים להיות מחוברים לעליונים. ובחיבור הזה יש שני עניינים, עכשיו הוא מסביר עכשיו. יש... תחתון מצד עצמו, יש לנו מספיק תחתון בעולם הזה, לא צריכים עכשיו גם כן איזה, לא צריכים להביא דוגמאות, צריך רק לפקוע, רק להסתכל בבוקר, כשאתם פוחים את העיניים, רואים הרבה הרבה גשמיות, וככל שאתה תצא יותר לרחובה שלי, אתה תראה יותר ויותר גשמיות, אבל כשאתה רוצה את הדירה בתחתונים, אתה צריך לחבר אותו גם כן לעליונים, כן? זה לא יכול להיות סתם התעסקות עם הגשמיות של העולם הזה, אתה צריך שהדבר הזה יהיה מחובר גם כן לעולם עליון, באיזה אופן? הוא אומר, יש פה שני דרכים לחבר אותו. בוא נראה מה הוא אומר. יש ככה. א', העליונים ירדו לתחתונים. לימוד התורה העליונים צריך להגיע לבירור ולקיום המצוות התחתונים, ולהתממש בכך. כלומר, בקיום מצווה יש להיזהר לקיימה לפי פרטי הדינים שנלמדו לפני כן בתורה. שלום עליכם. שהרי אם לא יוודא שהמעשה הוא בהתאם לתורה, ייתכן שהמצווה תתבצע באופן הנוגד למצווה או למצווה, לא יודע מה לשון בדיוק, הנוגד למצווה.
כן? אני עכשיו שמעתי ששבת היא מנוחה, ואצלי המנוחה היא לא יודע מה לעשות ככה וככה, יש הרבה אנשים שמתבטאים בצורה כזאת, בשבילי מנוחה זה לעשות ככה וככה, ואני אעשה מה שבא לי בשביל שזה נראה לי מנוחה. למדתי בסרטים שמנוחה זה עכשיו לקשור הרסה לעץ, להתנדנד באיזה קמפינג, אז אני אקח את האוטו, יצא לקמפינג, לקשור הרסה לעץ, וזה מנוחה בשבילי, ואתם לא תחנכו אותי מה זה מנוחה. אבל הסיפור של שבת, חוץ מזה שלמדת ששבת היא מנוחה בגן, זה לא הנקודה שלה, ואתה יכול על ידי שאתה רוצה, כן, זה צריך להיות מחובר לדבר הרוחני האמיתי והנכון. זה דבר אחד שהוא בא פה. זה נקרא עליונים יורדים לתחתונים, שהכללים, הפרטים יורדים לתחתון, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה ואיך שבא לך וכמה שאתה רוצה. והנקודה השנייה, הנה הוא במיוחד, עוד פסקה אחת, במיוחד בעיסוק בענייני הרשות, הכרחי לעסוק בהם באופן שלא ייפגע, יפגע בשיעוריו הקבועים בלימוד תורה, לפי המבואר בהלכות לימוד תורה וכדומה. זאת אומרת, גם כשהוא לומד ומתעסק בענייני הרשות, שהוא חייב את זה, שיהיה דירה בתחתונים, חייבים ענייני הרשות, אבל בכל מקרה, צריך להישאר עדיין גם כן בעולם של תורה, בעולם רוחני, ולא לפגוע בדבר הזה. טוב, והעניין השני, הדרך השנייה, התחתונים יעלו לעליונים. מה זה תחתונים יעלו לעליונים? אין די בכך שהתחתונים מיושמים על ידי העליונים, כפי שהם יורדים אליהם, אלא יש צורך שהתחתונים ישתוקקו להתרומם לעליונים. אומנם המעשה הוא העיקר, אך בעל העסק צריך לדעת שהוא נמצא למטה, ועליו לרצות לעלות. והרצון צריך להיות חזק ביותר, עד שבעת מן העיתים הוא יתממש למעשה. הוא מתנתק בעיסוקו, הוא מתנהג כיושב ראש. זאת אומרת, אתה צריך לשאוף, שעם התורה שאתה לומד, אתה תרד איתה ותשתמש בה בעולם הזה. תרד איתה להתעסק בענייני העולם הזה כמה שיותר. אבל בתור בן אדם שמתעסק עם העולם הזה, אתה צריך לחשוב את המחשבה ההפוכה. מתי יבוא לידי, כן? מתי אני אוכל להשתמש בכל הגשמיות הזאת, לצורך של גבוה, להעלות את זה למעלה, כן? בן אדם מגיע לגיל 120, בגיל 119, הוא אומר, מה יש לי, מה יש לעשות פה עם כל הדברים האלה? כל הספרייה, לא יודע מה עשו, מי יקרא את זאת? תחיל לחלק, תחיל לפזר. הוא אומר, למה לא נתתי את זה קודם? זה יכול לענות, זה יכול... אין מה לעשות עם כל הגשמיות הזה. אז לפני שאנחנו מגיעים לגיל 119, עדיף כבר עכשיו, לחשוב כבר עכשיו, מה עושים עם כל הגשמיות? למה אני צריך אוטו? אם אני... למה אני צריך בית? למה אני צריך אוכל? למה אני צריך... כל דבר שאתה נוגע בו, לצורך למה הוא צריך להיות, מה המטרה שלו. אז השאיפה באופן כללי, להרים את זה לעולם עליון. להתנהג בתוך העולם התחתון, לפי מה שהעליון אומר לנו, לפי הציווי הרוחני על כל פרטיו. ובעולם התחתון לחשוב מתי אני אגיע למצב שאני יכול להתרומם איתו, להעלות אותו, לזכך אותו, ולהעביר אותו כבר למדרגה אחת למעלה, לזכך את החומר. עכשיו הרב יסביר את הדבר הזה, את שתי הפעולות האלה, שתי האופנים האלה של דירה בתחתונים, באותיות קוף, ריש וחית. שלושת העניינים האלו שעמת, אנחנו באותיות, שלושת העניינים האלו שעמת צריך להתקיים, א', ב', הוא צריך להיות מודרך מהמעלה, ג', הוא צריך לחפוץ, לעלות למעלה, נרמזים בצורת האותיות, בצורת האות ה'. א', הרגל השמאלית מצביעה למעשה. קיימת בה, זאת אומרת, יש מעשה, יש עולם הזה, יש מעשה, זה דבר ראשון שאמרנו. ב' היא אינה ארוכה יותר מקו הימין, כלומר, המעשה קיים רק בהתאם לירידת העליונים, ואינו יורד למטה יותר מכפי המידה, כן? באות, הקו הקטן בצד שמאל, הוא לא יורד מתחת לרגל, נשאר בדיוק ברמה, כמה שהרוחני מתיר לך, כמה שהכללים מתירים לך לצאת ולברר את העולם הזה, ככה אתה תעשה, לא תעשה מה שבא לך כל הזמן, יש איזה כללים, זה דבר השני. והדבר השלישי, יש הפרדה בין הרגל השמאלית לבין הקווים העליון והימני, המצביעים על המחשבה והדיבור שבלימוד התורה, כלומר, הוא חש תמיד בניתוקו מהתורה, ומשום כך הוא נמשך ושואף לעלות למעלה. כן, תראו איזה ניואנס חמוד זה. בגלל שיש לו רווח, וזוכר, המעשה זוכר שהוא עדיין כל הכבוד למעשה, זה נכון, אבל בסופו של דבר יש לו מטרה. למעשה הזה יש מטרה להתרומם ולעלות למדרגה יותר עליונה ממשהו. לכן ישאירו לו רווח, שהוא ירצה תמיד לשאוף למעלה. ברגע שהכל זה דבר אחד, אז בן אדם יכול לטעות ולחשוב שאין לו מה לעשות שום תיקון, שום כיוון. זה הכל אחד. קדוש ברוך הוא בעולם הזה, זה דבר אחד, נכון? אם זה הכל דבר אחד, אז הכל סבבה.
אין לי מה לזוז בכלל, אין לי מה לעשות להרים את הדבר הזה. זה הכל דבר אחד. זהו הסבר לכך שאותיות המילה קורח, מלשון קורחה, המחלוקת עם חיבור עליונים ותחתונים, אין קוף, ריש וחט, כי שלוש אותיות אלו מבטאות את שלושת האופנים של התנגדות לחיבור עליונים ותחתונים. הקוף שרגלה השמאלית ממשיכה למטה יותר עד למקום שהרגל הימנית אינה מגיעה אליו, מבטאת את התנגדות, והיא ההפך לעליונים ירדו לתחתונים, שלפי הקדושה. כן? יכולים לרדת, אבל לא לפי קדושה. הקוף, הרגל שלה יותר ארוכה, היא יורדת כבר לא לפי הקדושה, היא יורדת ליותר נמוך מזה. זה דבר אחד. והרי שאין לרגל שמאלית בכלל מבטאת התנגדות למעשה, ובמיוחד להדגשה, זה הצד השני בכלל. הצד השני, אחד אומר, הרבה הרבה עולם הזה, ושתהיו בריאים, ייצור, הרבה יותר עם... אני אעשה, כאילו, אתה יודע, אני אעשה את המצוות איך שבא לי, כאילו, לא, אני לא מעניין את החוקים, לא מעניין את הכללים. אני עושה, איך אומרים, אני עובד את הקדוש ברוך הוא עם הלב. תפילין, לא צריך תפילין, יש לי תפילין בלב. זה לא משנה, אני, שבת בשבילי זה מנוחה, לשבת עם הילדים לראות טלוויזיה, זה שבת מנוחה שלי. ואצלו זה ככה, ואצלו כל אחד עושה מה שבא לו. אין כללים. יש כן רצון, יש כן הכרה בבורא עולם. יש כן אפילו סוג של, נקרא לזה ביטול או רצון להתקלל עם הקדוש ברוך הוא, אבל לפי דעתי, לפי התחושות שלי, לפי ה... כן, זה דבר אחד. והצד השני זה הפוך לגמרי, זה אני רק רוצה תורה, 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 לברוח, לברוח, לברוח מהעולם הזה, לא לגעת בעולם הזה, ללכת להתבודד, ללכת ללמוד, ללכת להתעזר, ללכת ל... כן, אבל אין לו בכלל הרגע של... אין לו את הרגל בכלל של עולם המעשה. הוא נזיר. איך זה נקרא? הוא... כן, פרוש, פרוש, היו פעם כאלה פרושים. כן. אז מה הוא אומר? איפה זה היה? אז זה העניין השני. כן, היינו באות, איפה זה? ביוד, בסוף שלה. בסוף יוד. והחטא, שרגלה השמאלית מחוברת לקווים עליון והימני, דבר מצביע על הטענה שבעל עסק מיוחס בדיוק כיושב אוהל מבטאת את ההתנגדות לכך שהתחתונים יעלו לעליונים בקדושה. זאת אומרת, בעל עסק יכול להגיד מה שאתה עושה עכשיו, שאתה לומד תורה, שאתה דבוק עם הקדוש ברוך הוא, מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו יושבים לומדים תורה. ברגע זה המוח שלנו חושב דברי תורה. הפה שלנו מדבר דברי תורה. כן, אפילו המעשה שלנו, אנחנו חותכים את המילים, השפתיים, אומרים, כן, בדיבור תורה, אבל עם מעשה, זה גם המעשה. עכשיו הדיבור והמעשה שלנו, כולם לקדוש ברוך כרגע. אז נקודה מאוד מיוחדת במשך השבוע, שבאדם מוצא עצמו זמן של תורה, במשך היום, שבאדם מוצא עצמו איתים לתורה, אז כשיהודי חי באופן כזה, שהוא מרגיש, כל היום הוא עסוק בבוץ של העולם הזה, מתי יגיע כבר הרגע, יש לי בערב את הנחת שלי, אני בא הביתה, אני פותח את הספר, יש לי ביום, בשעה שתיים אני מגיע למימל ממש, יש לי פה תלמיד חכם, אני יושב איתו, לומד תורה, פותח גמרא, יש לי רגע, חצי שעה ביום, שעה ביום, מה זה שביום עושה איתים לתורה? הוא משתוקק לרגע הזה, הוא צריך להביא את עצמו למעשה, זה נכון שאתה מתעסק עם ענייני העולם הזה, זה נכון שאתה מביא כסף, ובכסף הזה אתה עושה צדקה, והצדקה הזאת מחזיקה את כל עולם התורה, כל הכבוד. אבל אתה שואף בכלל, יש הרגע שאתה שואף, ונמשך בעצמך להיות דבוק, כמו שאנחנו עכשיו, מחשבה, דיבור ומעשה שלנו דבוקים עם הקדוש ברוך הוא. יש רגע כזה שאתה שואף לשם. מה אתה הולך לעשות בפנסיה? מה אתה הולך לעשות כשתגיע לפנסיה? מה? אתה חושב שאתה תלך לכולל? זה המחשב שלך, זה מה שאנחנו רוצים, שתגיע למצב הזה. אז זה, אז כשבאדם יש לו את האות חטא, אין לו את הפער הזה, אין לו את הרווח, את השאיפה הזאת, הוא יכול לחשב, אחי, קדוש ברוך הוא בכל מקום. אז אני פה, אין לי טעם ללכת לבית המדרש, אין לי בכלל שאיפה להגיע לשם. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. וכולנו חלק אלוקם ממעל ממש, וכל הטענות שהן על פניהם, יש בהם נקודה נכונה, אבל בעבודת השם אתה עושה טעות גדולה. וזה מה שהוא אומר פה, ויגיד עכשיו באות י' א', חטא התנגדות לכהונת אהרון, באיזה אופן חטא התנגדות לכהונת אהרון? עשי טוב, עמי, תפתח את זה פה ופה, אז יהיה לנו ככה איזה צ'אנל. יהיה גם רעש. לא, אוויר זה טוב. עניינים אלו על מחלוקת כוח נרמזים בשלוש אותיות אלו, כמו שאמרנו קודם, התבטאו במחלוקתיו על כהונת אהרון.
על המזוזה ועל התחלת, האות קוף במחלוקתו על התחלת, הרי שהוא מחלוקת על המזוזה, והחטא על התנגדותו לארון. זה אומר שיש התאמה בין התלית, שכולה התחלת, המזוזה והבית מלא ספרים, והמחלוקת על הארון הכהן, ההתאמה היא באות יוד קוף, ריש וחטא. הסבר לכך הוא כהן מובדל מענייני העולם הזה ועוסק רק בקדושה. במיוחד כהן כאהרון, כהן גדול אשר מן המקרא, המקדש לא יצא, כן? כהן הגדול לא יוצא מהמקדש. וכיוון שכל יהודי צריך לבצע את כל סוגי העבודות, נדרש מכל אחד, אפילו מהיהודי הפשוט ביותר, להתנתק בזמן כלשהו מענייני העולם ולהיות בדומה לכהן, ואף בדומה לכהן גדול. על כך טען קורח, כפי שנרמז בחטא שבו, כיוון שכל הידע כולם, וגם העוסקים בעניינים של עסק לשם שמיים קדושים, ועד רבה, ובתוכם הוויה, המשכת שם הוויה שמה יצא מדווקא במעשה כידוע, שעל ידי עניינים רוחניים מקבלים רק גילויים, ואילו המשכת העצמות היא דווקא על ידי מעשה המצוות, ועל ידי זיכוך העניינים הגשמיים שהם רשות, לכן מהי גדולתו של הכהן הגדול, לפיכך כמשמעות השנייה של מדוע תתנסו, מדוע צריכים כל הידע להתרומם ולעלות למעלה, כאשר הם נעלים ככהן גדול ועד הרבה דווקא בתוכם הוויה. נעצור רגע, נסביר את הפסקה הזו, זו פסקה ארוכה שקראנו עכשיו. הסברתי לכם את זה כבר בהתחלת השיעור, שאחד, זה בדיוק בא אחרי חטא המרגלים, שהקורח אמר, רגע, המעשה הוא העיקר, כן, כולנו פה, כל העדה קדושים, אמרתי כל העדה קדושים, ובתוכם הוויה, על הכיפה. אם כל העדה קדושים, ובתוכם הוויה, אז מה אנחנו צריכים את ה... כן, את ה... את המתווך. את ההתנסות של הארון, כן? אז זה מה שהוא מסביר פה, שזה באות חטא, כן? מה באות חטא? באות החטא זה כולם מחוברים ביחד. אין לי שום סיבה, אמנם הארון הוא קדוש, לא יוצא מבית המדרש, הוא לא יוצא מבית המקדש במקרה הזה, אבל כמו שתגיד עכשיו, מה התלמיד החכמים האלה יושבים שם בבני ברק, כן? זה הציור, הציור תמיד האנטישמי, יושבים שם במאה שערים ומתנדדים על הגמרא, ומה הם יותר קדושים ממני? אני יושב פה, מתמודד עם כל מיני יצרים, כל מיני עניינים, כל מיני סיפורים, ומה הם יותר קדושים ממני? זה כל אחד ישר קופץ לו הסיפור הזה. אז אומרים לך באמת שיש הבדל, וצריך להיות הבדל, וצריך להימשך לדבר הזה, יש לזה נקודה, אז זה מה שהוא אומר פה. מהי גדולתו של אהרון הכהן? זה האות חטא. האות חטא אומרת, הכל מחובר ביחד, הכל שווה, הכל דבר אחד. זה נכון מבחינה מסוימת, אבל בסופו של דבר, בן אדם שרץ עם, כן. יש לי הבדל קטן, שהחבר'ה בבני ברק, הקדוש ברוך הוא בחר אותם, ואת אהרון הכהן כן בחר, אבל תמשיך מכאן. לא כל כך הבנתי מה אתה אומר. למה אתה מצמצם את הבחירה של הקדוש ברוך הוא רק למדבר לתקופה מסוימת? אני מצמצם, אבל אתה לא יכול להחליט עכשיו זה הם או אהרון הכהן. לא, אני לא אמרתי את זה. לא, מה אתה... בכלל לא אמרתי את זה. לא אמרתי אהרון הכהן, אני גם לא... אני לא מטיף לשבת עכשיו, זה לא הנקודה. אני רק אומר שהמחשבה, שאם אתה נמצא עכשיו, אתה שומע, אם בגד ים, בחוף הים, ואתה אומר שהכל זה דבר אחד, אז יש בזה החטאה למטרה. כי אתה מפספס את הנקודה שיש היררכיה גם ברמת הקדושה בעולם הזה, יש בה היררכיה בכל זאת. ויש לך תמיד את הצורך, העניין הזה של החטא, החטא שהיא מחוברת, שעולם המעשה מחובר לגמרי למחשבה, דיבור, ואתה עושה... חובר לגמרי, זה סם, אנחנו אומרים סופית, אבל... כן, אבל הרגל השמאלית של עולם המעשה מחובר, כן, והוא דבר אחד איתם, והוא דבר שהוא... כאילו, אתה לא רואה את ההפרדה, אתה לא רואה את ההיררכיה שיש ביניהם, אתה לא שם איזה מדרגה יותר נעלית, אז אתה מפספס פה נקודה מאוד מאוד עמוקה, וזה נקודה שהיה הרעור על הארון, זה החטא, דווקא החלק האחרון של קורח, זה היה הרעור על הארון הכהן. שאומנם הוא יושב במקדש, הוא קדוש וטהור, ובכל זאת, אנחנו לפחות כמור, אנחנו בדיוק כמור, מה אנחנו שונים ממנו? זה הבדל. כי יש נקודות שאתה דומה לו, באמת. זה שנתן 100 שקל ברצון ובשמחה, ואפילו הוציא את זה מעצמו, מאיזה תאווה שיש לו, ויתר עליה ונתן אותה למישהו, או לאחד שנפל לו בלי רצונו בכלל. שניהם נתנו לבן אדם אוכל.
ויש הבדל גדול, לא? יש הבדל גדול. זאת אומרת, האהבה והיראה שיש פה, הכוונה שיש מאחורי המעשה הזה, היא מאוד מאוד חשובה גם כן. זה הטענה שזה מה שמשה רבנו עונה להם בסופו של דבר. שאומנם המייס הוא העיקר, אבל האהבה והיראה, לגדפין, לכנפיים שמעלות את המעשה למעלה, יש ודאי חשיבות. הוא יכול להבין את זה בשכל פשוט, שמעשה עם כוונה ומעשה בלי כוונה הם שונים לגמרי. טוב, אז עכשיו אנחנו נדבר על האות קוף ועל האות רייש. ההסבר לקשר שבין האותיות קוף ורייש להתנגדות כוח כלפי התחלת וכלפי המזוזה, זה מסביר ככה, תלית היא בחינת המקיף הנמשך באמצעות קיום המצוות, והציצית מצביעה להמשכת הפנימיות שבאמצעות לימוד התורה. וכן על ידי אהבה והירה, וזו הייתה טענתו של קורח, אף אם נניח שבדרך כלל זקוקה תלית, כלומר קיום המצוות, לציצית, כן? זאת אומרת, אם אתה אמר לי, אחרי שדיברנו בדיוק עכשיו, בדיוק על זה דיברנו, המשפט הקודם, אם אתה אמר לי שנכון שצריך גם כוונה במצווה, המצווה הגשמית היא העיקר והיא חשובה, אבל אתה אמר לי שגם צריך פה כוונה, נכון? אתה מהדר. אז הוא אומר, אם נניח שבדרך כלל זקוקה תלית, קיום המצווה לציצית, לימוד תורה ואהבה ויראה, כי בלי לימוד אין לדעת כיצד לקיים את המצווה, ולכן ללא עיסוק בעבודה פנימית יקוימו המצוות באופן גשמי בלבד, אבל תלית שכולה תחלת, כאשר קיום המצוות והתלית חדור בחיליון והתבטלות, תחלת, כאשר מאיר אצל יהודי אור הנשמה על ידי אמונה פשוטה וקבלת עול, אז על ידי טענת כוח צריכה התלית להיות פתורה מציצית. לשמה הדרושות כאן אהבה ויראה, למה צריך ללמוד? מספיק לי שאני מקיים, אתה שומע, אנחנו שומרים כשרות מהבית. מספיק לי שאנחנו ככה וככה וככה. מספיק לי שאני יהודי פשוט, כן? שאני, אז הוא אומר לך, כאשר ישיב לו משה שבכל זאת זקוקים גם במקרה זה של לציצית, טען קורח, זאת אומרת, גם פה צריכים אהבה ויראה, צריך גם כן עולם המחשבה, עולם הדיבור, זקוקים גם פה לדבר הזה. טען קורח בהתבססו על תשובת משה, כיוון שגם תהית שכולה תחלת חייבת בציצית, הרי העיקר הוא העבודה הפנימית, אם כך, בית, ואז הוא מביא אותה דוגמה הבאה, אם זה הנקודה, אז בוא נלך על עבודה פנימית. אז עבודה פנימית, זה אחד דוגמה של בית מלא ספרים. זה גם מסביר לנו את השאלות מהתחלת השיחה, שהוא בא בעצם, זה נשמע לנו כי הוא בא עם אותה טענה. אבל הרבי הסביר שזה לא אותה טענה, זה שתי טענות בדרגות שונות, ולא סתם מגיעות אחת אחרי השנייה. אני אומר לך שמספיק המעשה, אתה אומר לי שצריך גם כן אהבה ויראה, אז בוא נלך על עבודה פנימית, בוא עבודה פנימית, נלך על בית מלא ספרים. זה מה שהוא אומר פה, כאשר הוא כבר מלא בתורה, הרי בוודאי די בכך מדוע דרושה מזוזה, למה צריך שם מצוות, אם אתה הולך, זה הכיוון השני בדיוק, הרייש שאין לה מקל, אני גדוש ומלא בתורה, אני פחות מתעסק במצוות, כן? לפי זה מובן שהתנגדות כוח לציצית תחלת היא בדומה לאות קוף, והתנגדותו למזוזה היא בדומה לאות רייש. ואנחנו באות י' ג', הסדר של טענות כוח בהתאם לשיטתו. לפי האמור לאל מובן מדוע שאל כוח שוב על בית מלא ספרים, גם לאחר תשובת משה תלית שכולה תחלת, חייבת בציצית, למרות שלכאורה שני עניינים אלו מבוססים על אותו עיקרון, כי עד רבה התשובה חייבת בציצית היא היסוד לטענה שבית מלא ספרים יהיה פטור ממזוזה כדי לאל בסעיף י' ב'. לפי זה מובן בפשטות מדוע הוא שאל תחילה על תלית שכולה תחלת ולא על בית מלא ספרים, כי בנוסף לכך שהשאלה על בית מלא ספרים התעוררה רק לאחר תשובת משה חייבת בציצית כדי לאל, הרי הטענה שבית מלא ספרים צריך להיות פטור ממזוזה אינה קשורה למחלוקת על כהונת הארון, ולהפך הטענה תהיה פטורה מן המזוזה מבטאת את המעלה של העליונים, ואילו מחלוקתו על כהונת אהרון מדגישה את המעלה של התחתונים, ולכן מוכיח קורח את טענתו דווקא מתלית שכולה תחלת תהיה פתורה מציצית, כי טענה זו מביאה את מעלת המעשה כדי ל... לא, פחות יותר הסברנו את זה קודם, אמרנו שאחרת מלמדת על ה... איך? לא, התחלנו לדבר ככה שבאמת הוא קודם כל מדבר על העניין של המעלה של המעשה, וזה האות קוף, וזה גם קשור לאות חטא, למחלוקת שלו על הארון, הכהן, למה זה מתבטא בחלוקת הארון? כי הוא אומר שם באמת, מה שונה מבעלי עסקים לבין הבן אדם שיושב בבית המקדש, ומטפל בכל עניין, בכל... אבל מה המחלוקת שלו פה, עם הספרים? כי זה לא על הארון, אתה אומר, כי זה כן על הארון, אבל זה... בספרים זה הפוך, בספרים הוא נכנס, הוא אומר, רגע, רגע,
כי אחרי שמשה עונה לו על הדבר הזה, כן, כן בכל זאת למה צריך. למה אמר את זה עדיין? וגם במצוות צריך שעדיין יהיה אהבה ויראה, שיהיה כוונה. גם אומר... בטלית צריך שיהיה פתיל. אז הוא אומר רק אהבה ויראה. אז הוא אומר, אתה יודע מה, אז אני אתן לך דוגמה אחרת, הוא אומר. אני אתן לך עכשיו בית שהוא מלא באהבה ויראה, מלא בספרים, מלא בתורה, מלא בעולם המעשה ובעולם, סליחה, בעולם המחשבה ובעולם הדיבור. אז זה לא חולק פה על אהרון, מה שאני אומרת. אני אומרת שזה לא חולק פה על אהרון. בכל המקרים אנחנו לא חולקים על אהרון, אנחנו חולקים, לא היית פה בהתחלה, אבל הסברנו שכל המחלוקת שלו היה מול משה. לכן התשובה שלהם הייתה של בני קורח היו משה אמת ותורתו אמת, לא אהרון אמת. אבל בתוך הסיפור הזה יש שלוש צורות לראות את הדבר הזה. נכון, זה נכון. בבית מלא ספרים משדיק את זה בעצם. אז כאילו, אז משה אומר לו נכון, אבל גם בית מלא ספרים, בלי המצווה, בלי המזוזה, לא יצאת. אז גם, זה נכון שהעיקר זה זה, וקיצור, זה הסיפור. זה כאילו הורס לעצמו בשאלה. המעשה בלי אהבה ויראה לא טוב לנו, כן? ואהבה ויראה בלי מעשה לא טוב לנו. זה המרגלים וזה קורח. אלה רצו רק עולם של אהבה ויראה, רק עולם של דבקות עם הקדוש ברוך הוא, רק ללמוד תורה, להישאר במדבר. אמרו להם, כל התכלית זה למטה. אמרו לו, אמר בו קורח, אם התכלית למטה, אז למה תתנסו? כולנו זה דבר אחד, תכלית למטה, חטא. מחובר הכל. אם הכל מחובר, אז אתה לא שונה ממני, ממנו, מאף אחד לא שונה. זה נכון. כולנו רקמה אנושית אחת חיה, כמו שאומר השיר. בסדר, זה נכון, באופן מסוים, אנחנו גם מדברים על זה, כולנו חלק אלוקם ממעל ממש, אבל גם תחשבו, גם בשביל שכולם חלק אלוקם ממעל ממש, יש פה סדר והדרגה, כן? אתה לא תיתן לילד שלך בבית להיות האבא, למה? כי אתה אבא, למה אתה אבא? בחרו בך אמיר, או שזה ירשת את זה, אתה נהיית האבא, כי ככה יצא בסדר של השלות, שאתה אבא והוא ילד, הוא בן 5 ואתה בן 50 ואתה תגיד לו מה לעשות, זה הסיפור בעצם, כי זה הסדר. אז יש לדברים האלה, כן, ולכן המקל של האות, היי, לא יכול לרדת מתחת, יש פה סדר לדברים האלה. אז גם למעשה, סתירה, גם בעולם המחשבה ועולם הדיבור זקוק, חייב את המצווה, חייב בסוף לרדת למטה, לעשות לו ידבר דירה בתחתונים, אבל לא ירד יותר מדי, כן? או לא להיות מחובר מצד שני, או לא להיות בכלל, כן, כל הדברים האלה הם תקלות בעבודת השם. אנחנו באות י' כבר, הגענו לאות י' כן. פחות או יותר. כאמור לאל מספר את התורה שבכתב רק על מחלוקתו של כוח לגבי כהונת אהרון, אף בתורה שבעל פה, שבה מסופר גם מחלוקתו לגבי הציצית והמזוזה, נראה בפשטות שטענות אלו היוו הקדמה בלבד לטענתו מדוע תתנסו. לגבי כהונת אהרון, מכך מובן שהמחלוקת על כהונת אהרון הנרמזת באות ח' קשה יותר מהמחלוקת על ציצית ומזוזה. הנרמזות בקוף ר'. ההסבר לכך הוא, עכשיו מה ההסבר באמת? הוא רבי מביא פה נקודות, הכל זה כאלה ניואנסים בתוך האותיות, בתוך הציורים. כשבן אדם יש לו חוסר ממשהו, הוא יודע שיש לו חוסר ממשהו. כשבן אדם יש לו עודף ממשהו, הוא יודע שיש לו עודף ממשהו. אבל כשבן אדם לא יודע על זה בכלל, זה הרבה יותר גרוע. כלומר, אם אתה, נגיד, יודע מה, ירדת, כן? ירדת מתחת, אתה יודע שיש ספר חוקים ואתה עושה מה שבא לך. אז אתה יודע, אתה יודע שאתה עושה מה שבא לך, למרות שזה אסור. כן? והפוך, אם אתה יודע, זאת אומרת, מה הדוגמה השנייה, אם אתה לא עושה בכלל לדוגמה, כן? אם אתה לא עושה בכלל, אתה גם יודע שאתה מפספס פה איזושהי נקודה. כל אחד מכיר את המחלה שלו, אבל הוא יודע שיש לו מחלה. לעומת זה, כשאתה חי עם האות חץ, כן, אתה חי בחץ, זה לא סתם נבחרה האות הזאת. אתה חי בחץ, שאתה מרגיש שהכל זה דבר אחד, אין לך שום, אתה לא מרגיש את הפער של השטיפה להשתנות או לחזור למקום שלך, אתה לא מרגיש שום דבר בכלל, אין לך שום לא חוסר ולא עודף. אתה מרגיש שהכל זה בסדר. אם אתה מרגיש שהכל זה בסדר, אז הסיכוי שלך להשתנות, הוא ממש, כן, לשפר, הוא כלום. אתה לא מרגיש בכלל שאתה צריך לזקוק את הדבר הזה, לשינוי. אתה לא מרגיש שזה לשינוי, אז הסיכוי שלך להשתנות הוא מאוד מאוד נמוך. ולכן הסכנה הזאת של לחלוק על אהרון הכהן היא הרבה יותר קשה
מכל המחלוקות האחרות שהיו פה. אז אני אסביר את זה פה. כאמור לאל מספר את התורה שבכתב רק על מחלוקתו של קורח לגבי כהונת אהרון. אך בתורה שבעל פה, שבה מסופר על מחלוקתו לגבי הציצית, המזוזה, נראה בפשטות שטענות אלו היו הקדמה בלבד לטענתו מדוע תתנסו לגבי כהונת אהרון. מכך מובן שהמחלוקת על כהונת אהרון הנרמזת באות ח' קשה יותר מהמחלוקת על ציצית ומזוזה הנרמזות בקוף ורייש. כן, הרבי אומר ככה, בתורה שבכתב מופיע רק המחלוקת על אהרון. ולא סתם, זה גם בתורה שבעל פה, אתה תראה שהציצית והמשקוף עם כל הסיפור הזה, בית מלא ספרים, זה רק הקדמה והכנה על המחלוקת על אהרון. זאת אומרת, וכולם מבינים שהמחלוקת על אהרון היא הקשה מכולם. מה ההסבר לכך? כאשר אדם שקוע בגשמיות, כנרמז באות קוף, הוא מכיר בדרגתו הנחותה, הוא בוודאי יחזור בתשובה. כך גם בהיותו שקוע בעניינים רוחניים, כנרמז באות ריש. הרי הוא אינו חש, אמנם בדרגה נחותה, אך ביודעו שהעיקר הוא קיום המצוות בגשמיות, ויחזור בו מטעותו, כן, וישוב בתשובה. אך כאשר האדם סובר שאין בו שום גם, הוא כה מיוחס ככהן גדול, מוחת, כן, ועד רבה בתוכם הוויה, הרי ייתכן שהוא יישאר בטעותו. גם לכאורה הוא צודק. בעיסוקו בגשמיות לשם שמיים, הוא מממש את התכלית של דירה בתחתונים יותר מ... שמן המקדש לא יצא, אחד שנשאר כל הזמן במקדש, כמעט עזור להתעסקות עם, עם עולם גשמי. על כך חשיב משה, שמעלת עבודתו של אהרון הכהן הגדול על עבודתו שלו, הוא כמעלת האור על החושך. אמנם הוא מממש את התכלית, אך הוא שרוי בחושך הכפול ומפופל של גשמיות העולם. ולכן הוא צריך להתרומם לבוקר, בוקר וידע השם, כן, ככה משה עונה להם, בוקר וידע השם, אתה צריך להיות במצב של בוקר, לא במצב של חושך. של אהרון הכהן הגדול, וכהוראה נלמד מן המשנה בפרק הרביעי של פרקי אבות, הנלמד פעמים רבות בשבת פרשת קורח, וממעט בעסק ועסוק בתורה, שגם בעל עסק צריך למעט בעסק ולעסוק בתורה, יושב אוהל בלי להתחשב במעלה של אמצעך בחוץ. יש סיפור, אולי קצת קשור לדבר הזה, יש סיפור, אני חושב שזה על אדמו"ר הריי"צ, חיים לחיים. יש סיפור על, אני חושב שזה מדובר באדמו"ר הריי"צ, שהגיעו אליו שני אנשים ליחידות בזה אחר זה, אחד מהם היה רב חשוב, אחד מהם היה עיקר פשוט. והסיפור הוא כזה סיפור חמוד, כי הוא, אתה יודע, עם אנדרדוג שמצליח בסוף, אז אנחנו עוד סיפורים כאלה. יש בו מן הרומנטיקה, אבל הסיפור הוא בעצם שהאיש, הרב הזה הגיע לאדמו"ר הריי"צ והתחיל לדבר איתו שבעצם, כן, בעצם הוא מהבוקר, הוא קם בחמש בבוקר, הוא רץ למקווה, הולך למניין, לפעמים לא מספיק, עושה אחר כך, משלים את הזה, סוגר את הזה, כבר בדרך למקווה, מחכות לו נשים עם שאלות אלופות, כל מיני, הוא צריך לפתור על... בעיות כאלה, בעיות אחרות, כולה. ומהבוקר, אחר כך הוא מוסר שיעור פה, הוא רץ לשם, עד הלילה, כמעט שהוא חוזר הביתה, אין לו פנאי לעצמו כלום. ואיך אומרים, הוא אומר לרבי, אם הרבי, מה הוא מבקש ממנו, אם יהיה לו, שיהיה לו חמש דקות לנוח, חמש דקות לעצמו. חמוד, לא? לא מבקש את זה, אבל כאילו הוא אומר ש... שבעזרת השם יהיה לו, שהרבי, כן, ייתן לו קצת נחת כזה, זה רגע אחד של, של מנוחת הנפש לעצמו. בקשה יפה, לא בקשה, אי אפשר לזלזל בבקשה הזאת. ואחרי זה היה שם עיקר פשוט, שהיה עגלון, שהוא ספר שמהבוקר הוא קם, בחמש בבוקר הוא מתחיל לגרז את הזה, ואת הזה את הזה, והסוסים, ובועטים בו, וזורים, והוא צריך, הוא מביא, והוא אומר, וכשהוא בא הביתה ללמוד תורה, אז הדבר הראשון שקורה לו, הוא... איך שהוא פותח את הספר, הוא נרדם, הוא אומר, רב, תן לי חמש דקות להחזיק עם הראש של הספר. אז אפשר להביא את הסיפור הזה בכל מיני עניינים, בכל מיני סיטואציות, הנקודה. והנקודה פה אומרת שבסופו של דבר, היהודי, ככה הרב מסביר פה, שבסופו של דבר, הרבי הריי"צ אמר שהאיש, העגלון הזה, מצא חן בעיניו יותר מאותו... כן, כי הסיפור הוא בעצם איפה הראש המונח, כאילו, הראש המונח, מתי יהיה לי את החמש דקות האלה, כן? מבין, אחד חושב, זה נכון, זה, אני לא עכשיו, לא באתי עכשיו לעשות, לשפוט או לעשות סדר, לכל אחד זה לפי עניינו ולכל אחד לפי כוחותיו, אבל יש אחד אומר שיום אחד שאני לא יהיה עסוק כל כך בעניין העולם הזה, מה שנקרא בעברית,
אני אצא לפנסיה, אז כשאני אצא לפנסיה, אז אני אתחיל להתעסק בתחביב הזה, בתחביב הזה, בתחביב הזה, אני אעשה כל מה שלא הספקתי, אני אעצור, אני אקנה רכבת חשמלית, אשים לי במרתף, כל מיני, בזבז את הזמן של כל מיני צורות. ויש אחד שמחכה, משתוקק, מתי יגיע היום, כן, שאני אוכל ללכת לכולל. כאילו אני, כל העולם הגשמי, כל מה שהתעסקתי בו, זה היה לצורך, לכל מיני צרכים, הייתי צריך לפרנס את המשפחה, צריך... אבל מתי יהיה לי את הזמן שלי להגיע, אז הראש שלו נמצא במקום אחר, הוא שואף, הוא כמו ההי, שיש לה את הרווח הזה, שהיא מכיר בזה שצריך עולם גשמי, מכיר בזה, והייתי צריך להתעסק בזה. כמובן, לשמור שבת, כמובן, כל העניינים של מקח וממכר, לדאוג לכל הדברים שלא יגיע, זה לעשות לפי התורה, לא לרדת מתחת להי כמו קוף. יישאר ככה, אבל גם לזכור שהשאיפה האמיתית בסופו של דבר להרים את כל הזה, להשתוקק, להתרומם עם הדבר הזה למעלה. זה פחות או יותר. עכשיו, קורח היה כזה? היה איש עסקים שישב ולמד... האמת שאומרים שהשיר ככוח, השיר ככוח, זה... כן, השיר ככוח, אבל הוא... למה היה גדול בתורה? הייתה לו תדמית שלילית, לא? עשה כמה אקזיטים. לא אחד. מה? מהסיפורים שהיו מפעם מהבית ספר והזה... הוא לא הדביק כיפה לקרחת. היה שם איזה בלגן. כיפונת לקרחת. היה שם איזה משהו. יש לי הרגשה שלא הצלחתי להעביר בשיעור הזה שום דבר. אם אתה שואל את השאלה הזאת, כן. וזו הדרכה. לחיים, לחיים. עמי, אתה יודע איך סוגרים את המחשב? אנחנו רוצים להתוועד עכשיו, אנחנו לא יכולים שיהיה מחשב. הוא היה טייקון כאילו, כמו טייקון של היום. תגיד איזה משהו לזכותי לפני שאני סוגר. משהו כזה. הוא היה טייקון גדול, כתוב, השיר ככוח. בבית המדרש. אבל הוא היה טוב בתורה. גם. תגיד שלום ותודה. תודה רבה. תודה רבה. תלך על העסקים שאוהבים אותך. אל תלך, רק התחלנו. לא, בסדר, אני יודע. תראה, אני פה ביום שני עם דדו. ביום שני.